הזדמנויות רכש בזמן מלחמה, זה הנושא של השיעור שלנו היום. אז לא כולם במצוקה כלכלית ולא לכולם אין עבודה. יש דווקא מקצועות שיש עבודה ויש כאלה שצברו עוד כסף מהעבר. ובואו נדבר כרגע על הזדמנויות רכש. הרבה מאוד מהחברות או רוב החברות שרכשו מלאי ותכננו למכור הרבה מאוד סחורות, כרגע נמצאות תקועות תזרימית עם הסחורות שאם הם יבואו אותם, הם שילמו עליהם כבר במזומן מזמן. מנגד הם לקחו הלוואות קצרות מועד שהם צריכים לשלם עליהם, ויש להם סחורה במחסן שהם רוצים למכור. כך שאם תכננתם לעשות קנייה כלשהי בעתיד, אפילו קנייה למלאי, כדאי שתקשיבו למה עשה ג'וני, כי הרווח כאן הוא עצום, והאמת שבסופו של דבר זה ווין ווין לשני הצדדים. ג'וני יש לו מסגריה בדרום והוא תכנן לקנות איזושהי מכונת CNC מיוחדת שעולה 84,000 שקלים. הוא אמר לספק שלו שכנראה יום ראשון הוא יקפוץ אליו. שביום ראשון הוא לא תפץ אליו, התקשר אליו ג'וני באמצע היום, אמר לו, תגיד מתי אתה בא? הוא אומר, לא יודע, נראה לי בהמשך השבוע. ביום שני הוא התקשר אליו, נו, אתה בא היום? וכך יום אחרי יום הוא התקשר אליו ופילה לשלומו, מהסיבה הפשוטה שבזמן הזה האינסטינקט הטבעי של אנשים הוא לעצור הכל ולא לקנות כלום, והספק שלו מן הסתם היה תקוע עם הרבה מאוד סחורה. כשבסופו של דבר ג'וני הגיע ביום רביעי לקנות את אותו ציוד שהוא היה צריך, הציוד עולה 84,000 שקלים, את זה ג'וני שלנו ידע כבר מזמן, מאחר והוא התעניין וידע שהוא צריך להוסיף את הציוד הזה לעסק שלו. אני אקצר לכם ויפשט לכם שלאחר מסע ומתן מקיף, ג'וני קיבל את הציוד שלו במחיר העלות, 56,000 שקלים, כן, כן, שמעתם נכון, מספק שבדרך כלל היה עושה לו הנחה של כמה אלפי שקלים, נגיד מ-84,000 שקלים, היה עושה לו 80, אולי 79, שזה יצלצל טוב באוזן. הוא חסך הרבה מאוד כסף. לא רק זה, הוא קיבל את ההנחה הגדולה, בעיקר בגלל שהוא אמר, אני אתן לך את זה גם בתשלום אחד, אני אעביר לך עכשיו, כי לג'וני אין בעיה תזרים מזומני, והספק שלו חייב כרגע את הכסף. מאחר והעובדים של הספק פנויים, כבר עכשיו יום ראשון, מתקינים לו את הציוד ומגיעים שני עובדים, והוא יוכל להתחיל ליהנות מהציוד ולייצר איתו כסף. האם אתם חושבים שזה ניצול ציני של המצב? אני חושב שזה דווקא ווין ווין. אני חושב שזה עזר לזה וזה עזר לזה. מה עדיף, שסחורה תשכב כרגע במחסן וישולמו עליה תשלומים וידחו הלוואות, או עדיף למכור מה שנקרא במחיר עלות בלי להרוויח, ואז שני הצדדים מרוצים? זה עשה עסקה שאולי היה מחכה איתה, וזה מחר סחורה שיכלה לעמוד הרבה זמן. לכו לקנות דברים שאתם צריכים כרגע, אתם תקבלו את ההנחות הכי טובות, מאחר ואנחנו נמצאים בתקופה של חוסר ודאות, ואני מאחל לכל עם ישראל שהתקופה הזאת תעבור כמה שיותר מהר. אם אתם צריכים עזרה כלשהי בעסק שלכם, מדי יום, לאור המצב, אני מעניק שתי פגישות ייעוץ במתנה ללא תשלום כהתנדבות למצב. כל מה שאתם צריכים לעשות זה למלא את הטופס שמצורף כאן. שיהיה אחלה יום. ביי ביי.